שלומי. רגע. יש? יאללה. 1, 2, 3, הראש על הכדור, מהר! 5, 6, טוב שלומי. 7, 8, 9, 10, עוד 5. לך תגול! לך תגול! שלומי, לך! לך תגול! לך תגול! לך תגול! שלומי, גמרת אותנו, שלומי! יאללה, אבי. שלומי קשה? 1, 2, 3, ראש על הכדור, כן? 4, שחקן הכדור, שחקן הכדור! 6, 7, 8, 9, עוד 3, עוד 3, מהר! 3, 1, 2, עוד 1, צא! יאללה, שוט. על הכדור, 2, על על הכדור, הצקר, 4, 5, 6, 7, עוד, 8, 9, 10, עוד 3 לפחות, 1, 2, עוד 1 אחרון! יאללה, זה, לך! לא, לא. לאן באת? צריך לתת גול לפה! עוזי, בהצלחה אחי. הלאה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אל תלך לקרן, 8, עוד 3, 9, הלאה, עוד! 9, עוד 5! 10, עוד 2 אחרונים, עוד 2. 1. אין. חדש. שנייה, אחד. מהר אבל. יאללה. מהר. 2, מהר. 3. תעשה 15. 4. יד, תסתת לך כבר. 5. מהר. 6. יותר מהר, יד. 7. מהר. 8. 9, 10, עוד 2. עוד 3. עוד 3. 1. 2. לך תגול! לך תגול!